מיועד חמו כאמור, כתב לי אני פלסטינים בחברת החדשות של ערוץ 12. אני כאמור 17, עוד מעט אני שואף ל-18 שנים בעולם הזה, בעולמות הטלוויזיה בכלל והסיקור הפלסטיני בפרט. התחלתי בערוץ 1, הייתי שם 6 שנים, קפיצה קטנה לערוץ 10 ועשור, אני סוגר בימים אלו ממש עשור, אפילו קצת יותר, בחברת החדשות של ערוץ 12. יש לי, אני בוגר תואר ראשון בארכיאולוגיה ומדעי המדינה באוניברסיטת תל אביב, תואר שני במזרחנות באוניברסיטה העברית בירושלים, אז יש פה גם אקדמיה קצת, אבל בעיקר שטח, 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 ואיך הדברים באמת נראים משם. וכששוחחתי קודם לכן, אני ניסיתי להבין מה הרקע לערב הזה, אז הדבר הראשון שעלה לי לראש זה איזשהו שבוע, זה היה שבוע אחד מאוד מסוים, בקריירה שלי, לדעתי משהו כמו לפני שנתיים, שאני חושב מתמצת ומגלם בתוכו את כל הסיפור של, נקרא לזה דילמות עיתונאיות או תקשורתיות, מה אנחנו מציפים, מה אנחנו מוציאים החוצה, ואתם תבינו מכאן. אז זה קורה גם עוד לפני שנתיים, אולי קצת יותר, כאשר ביום ראשון של אותו שבוע, אני יוצא ומצלם בביתו או בביתם של שלושה פלסטינים שביצעו פיגועי התאבדות נגד ישראלים, כשאני אומר את הבדלות, אני מדבר על פיגועי סכינים וירי נגד ישראלים, זה היה בעיר העתיקה בירושלים, נגד לוחמי מג"ב, שלושה צעירים שמגיעים מכפר שנקרא דיר אבו משעל, כפר שבאזור חדר רמאללה, זה באזור רמאללה, זה קורה ביום שבת, הפיגוע קורה ביום שבת, ואני ביום ראשון לוקח צלם, נקרא לזה חסר מזל, ואנחנו מפליגים לנו לכיוון הכפר, שבימים כתיקונם הוא כפר נחמד, לאו דווקא מקבל אורחים יהודים, אבל בהחלט נחמד. ואני מגיע לשם ואני רואה זירת מלחמה, לכל דבר ועניין, הכפר כל כולו מסביב, סגור על ידי כוחות צבא, אני מנסה ככה להיכנס פנימה בדרך המלך, אני אתקל בצעירים פלסטינים רעולי פנים שמשליחים לעברי אבנים, אני יוצר איזשהו קשר דרך בחור מקומי, ואני מצליח להיכנס בדרך לא דרך לכפר, ואני, מה שאני עושה בדרך כלל, באירועים מן הסוג הזה, אני באמת הולך לבתי השהידים, או בתי המחבלים, בתי המבצעי הפיגועים. ובמקרה הזה היו שלושה. שלושתם לא ממש מזוהים פוליטית, באחד היו, בבית של אחד היו דגלי חמאס, בבית של אחר פתח, ואני מגיע למעשה לשלושתם, ואני ניגש ואני מדבר עם ההורים, וגם פה יש סוגיה אדירה וגדולה, שאולי אם תרצו נדבר עליה אחר כך, האם זה נכון לעשות את זה? האם משהו שהוא קצת פבלובי מבחינת התקשורת הישראלית, ללכת לבית השהיד, דר שהיד, זה משהו שאנחנו עושים באופן כמעט אוטומטי. האם הדבר הזה נכון? זו שאלה שאני נשאל הרבה, ואני גם שואל את עצמי הרבה, אני חייב להגיד לכם, עד עכשיו אין לי תשובת בית ספר, כאמור, אם תרצו אפשר להרחיב בנושא הזה. בכל מקרה אני מגיע לשם, לבתים ומצלם ומראיין, מדבר עם האימהות, וכמובן שהן לא שמחות על הפיגועים של הילדים שלהם עושים, ומבשרות לי שבאמת אם היו יכולות היו, והיו יודעות מזה מבעוד מועד, אז הן היו מונעות, באמת צער גדול מאוד אני ראיתי וחוויתי שם, וכשאני יוצא מהבית של המפגע השלישי, אני רואה על הגדר, לדעתי היו שם משהו כמו חמישה או שישה צעירים, כשאני אומר צעירים, בני 8-10 פחות או יותר. אגב, כפר, מצב סוציו-אקונומי די גבוה, זאת אומרת, לא מדבר על מקום עני, בטח לא, אתם יודעים, איזה מחנה פליטים, או משהו שצעיריו נדחפים לתוך איזה קלחת לאומנית, ממש לא. ואני רואה משהו כאמור כמו כשישה ילדים פחות או יותר, צעירים מאוד, ואני ניגש אליהם, הם נורא חוששים, הם רואים את הצלם שלי, ביקשתי מהצלם שיכנס לרכב, ואני לבד, עירום ועריה עומד מולם, ושואל אותם לגבי האירוע הזה, ומתפתחת שיחה, שיחה מאוד כנה, אני חייב לומר, ומה שאני שומע מאותם שישה ילדים, זה רצון לפחות מחמישה מהם, אחד ככה היה קצת מסויג, אבל חמישה צעירים, כאמור, גילאי 8-10 פחות או יותר, מביאים רצון אמיתי למות, להיות שהידים, להרוג יהודים. ואני מנסה להבין את הסיפור, וכל אחד מספר על איזושהי קרבת משפחה לפלסטיני כזה או אחר שנהרג
מאש ישראלית, ובאיזושהי צורה, כולם כמובן מאוד גאים במעשה שעשו שלושת הצעירים, תושבי הכפר שלהם, פחות מיממה לפני כן, ומביעים בפניי את הרצון להפוך לשהידים. אחד מדבר איתי על זה שהוא רוצה להיפגש עם חוריית אל עין, אומר מישהו זה הם לא צעירים עם ילדים, אני מסכים, ילדים, ילדים לכל דבר ועניין. חוריית אל עין, הבתולות, בתולות השמימיות של גן עדן, ואני מסתכל עליו, אני לא בטוח שהילד הזה, ילד כאמור, בן 8, יודע מה זה בתולה. אבל הוא כבר מדבר איתי במונחים האלה, חברים, אחרי אלפי כתבות שעשיתי בחיים שלי, ללא ספק, זו הייתה אחת המדכאות ביותר, ולא רק בגלל הדבר הזה. היו לי כמה וכמה כאלה שהתמקדתי בילדים, תמיד זה נורא קשה. תמיד נורא קשה לשמוע ילדים, ואני כמובן לא מגיע למקום שיפוטי. אבל העובדה שהמציאות כופה על ילד בן 8, המציאות, חינוך, אינדוקטרינציה, תכנו את זה איך שאתם רוצים. אבל העובדה היא שבסופו של דבר, בשורה התחתונה, ילד בן 8 או 9 או 10, מביע רצון אמיתי למות, זה בעיניי, באמת, זה נורא. זה נורא. וככה מתחיל השבוע שלי. ביום שלישי של אותו שבוע, יומיים אחר כך, אני מגיע לקלקיליה. צילמתי כתבה בקלקיליה, מדוע? משום שהייתה כוונה, אתם מכירים את קלקיליה, קלקיליה למעשה סגורה, מחותרת על ידי גדר ההפרדה, 270 מעלות, משהו כזה, כאשר הלב של קלקיליה היא שטח A, אבל כל השוליים הם שטחי C. והייתה כוונה של מתנחלים, כאלו ואחרים, לבוא ולהרחיב את שטח C על חשבון שטח A, כמה מאומת אלוהים, מאומה גדולה, ואני מגיע לקלקיליה, ואני מצלם שם, אני מסתובב עם אנשי פתח וכו' וכו', ואני מדבר עם מעט אנשים שאומרים לי, תגיד, אתם השתדעתם, מה קורה לכם? כבר סגרנו את העניין הזה, אבו מאזן סגר את זה, ערפאת בזמן לא דיבר על זה, ואבו מאזן היום מוכן להתפשט מהכל, 22% מהגדה המערב, מארץ, שטח ארץ ישראל ההיסטורית, כלומר רצועת עזה והגדה, הוא מוכן להסתפק בדבר הזה, קחו את זה. לא יהיה לכם מנהיג פלסטיני נוסף שיסכים לתנאים האלה, פשוט תעשו את זה, שתי מדינות, שני עמים, חצייה, גדר הפרדה וכו' וכו'. ואתה שומע שם, בסוף אתה שומע אנשים שמדברים על הפתרון, אולי הקלאסי פתרון שתי המדינות. יומיים אחר כך, ביום חמישי, אני מגיע לכפר יעבד, כפר ליד ג'נין, ושם אני מצלם כתבה על דוכן ערבי, על סיגריות, אני רואה שם מישהו שמהנהן בהסכמה, סיגריות מקומיות כאלה שאתם יודעים, מייצרים שקל וחצי, מייצרים אותם בשטחים, ואנחנו מדברים, אני מדבר עם לא מעט אנשים שם ביעבד, וכמעט כולם מדברים איתי במונחים של מדינה אחת. אומרים, הלו, חבר, אתה רואה את הגדר הזאת, תעיפו אותה. בוא נחיה ביחד, כמו שראינו עד 87, בוא נעשה את זה, בוא נחיה ביחד, כולנו בסוף, כולנו בני דודים, אני יודע מה, כולנו קרובי משפחה, כולנו בארץ הזו, כולנו כאן, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. שבוע אחד עם שלוש תפיסות עולם שונות לחלוטין, מטלטלות ממש מבחינת הפער ביניהם. מצד אחד אני מדבר על ילדים שמביעים את רצונם להפוך להיות שהידים, מצד שני על אנשים שאומרים או תומכים בשתי המדינות, בפתרון הקלאסי שתי המדינות, ועוד זווית של אנשים, ויש לנו מעט כאלו, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט, שמאמינים בפתרון המדינה האחת. איפה עובר, מה המציאות? בואו תגידו לי אתם. מה המציאות? איפה עובר האמת? מה נכון? האם הילדים הם המציאות? האם תומכי פתרון שתי המדינות הם המציאות? מה קורה שם? אז התשובה הקלאסית תהיה לבוא ולהגיד לכם, ובצדק, בסוף המציאות זה איגוד של כל הדברים האלה. וזה נכון. המציאות, כידוע לנו, מורכבת מכל כך הרבה דברים. לנו בישראל, אגב, יש נטייה, גם בגלל בורות וגם בגלל, אני יודע, כל מיני סיבות אחרות, לראות בצד השני משהו מאוד מונוליטי. הם. אני תמיד נשאל על ההם, הקולקטיבי הזה, ההם. מי זה ההם, הפלסטינים? אין הם. יש כל כך הרבה זרמים, וכל כך הרבה תפיסות, וכל כך הרבה דעות, וכל כך הרבה, אתם יודעים, תתי זרמים, ובסוף אנחנו מדברים על חברה אנושית, וכמו כל חברה אנושית, אנחנו יכולים לראות כל כך הרבה כוחות תת-קרקעיים, שהרבה פעמים מתנגשים אחד בשני. והשאלה, זו שאלה כמעט פילוסופית, איפה אני, בתור עיתונאי, שמביא, עובד בכלי התקשורת החשוב ביותר במדינת ישראל, חברת החדשות של ערוץ 12, ללא ספק, כלי התקשורת הכי חשוב, ותפקידי להנגיש, להביא לציבור בישראל את החיים של 5 מיליון בני אדם, אולי קצת יותר היום, רצועת עזה והגדה, יהודה ושומרון, להביא לכם אותם, להביא להם אותם. ואני שואל את עצמי, מה נכון? איפה האמת? האם האמת היא זה, זה או זה? וכאמור, האמת היא הכל. ועדיין, אתם יודעים, יש משהו שהוא קצת שקרני,
כי נכון שהאמת מורכבת מהפסיפס הגדול הזה, אבל בסוף אתה בוחר להביא את מה שאתה בוחר, אין מה לעשות. יש פה ממש, נקרא לזה כמעט פילוסופיה של תקשורת. מה אתה בוחר להביא, מאיזה זווית אתה בוחר לצלם את זה? אני תמיד מספר, יש לי איזה סיפור שאני מספר, על איזשהו אירוע שהיה לי בחברון, גם כן הפגנה של פעילים, צעירים, חלקם גדול חמאסניקים, מפגינים נגד צה"ל. ואתה עומד ומצלם עם הצבא, ואתה רואה רעולי פנים מפחידים מרחוק, ואתה מצלם אותם, וזה נראה נורא מאיים, ואז אתה מגיע ואני מתחבר דווקא לאותם צעירים רעולי פנים, ואני רואה את הצבא, והצבא פתאום נראה נורא מאיים וגדול ומפחיד, ואתם יודעים, משתמש בגז מדמיע וכדורי גומי, ואמצעים לפיזור הפגנות וכיוצא בזה. ובשלב מסוים רימון גז של הצבא נוחת לי מתחת לרגליים, ואני מאבד את ההכרה. אני מאבד את ההכרה, ואני בשלב מסוים מספר לי הצלם שאיתי, כי אני נוסע תמיד רק אני וצלם, אפילו סאונד אני משתדל לא לקחת איתי, כי אתם יודעים, שטחים לשטחים, אני מעדיף כמה שפחות אנשים, ואני מוצא את עצמי שוכב בבית של אחד הצעירים האלה, והבית הזה משמש כמעין מרפאה, משהו מהסוג הזה. נכנסים ויוצאים כל הזמן פצועים, מביאים שם את הפצועים, ואימא של אח של, זאת אומרת, האישה שגרה בבית הזה, אימא של אחד הצעירים, ממש מטפלת בכל אחד מהם ומטפלת בי. ומספר לי הצלם, איך אני שוכב שם, ממש איבדתי את ההכרה, ואתם יודעים, כל מיני, אני יודע מה, ריר יוצא לי מהפגז מדמיע, זה התחושה היא שהשטן נוגס בך, באמת. ואתם יודעים, ריר מהפה וכולי, והיא ממש מטפלת בי כאילו הייתי בנה. ממש ככה היא מטפחת ושוטפת אותי ומנקה אותי וכולי. עכשיו תראו מה זה עולם. אני יצאתי משם, אני כמובן, הזהות שלי ברורה לכולם, ישראלי, יהודי, ציוני, הכל בסדר. עובד חברת החדשות של ערוץ 12, כאמור, כלי תקשורת הכי, נקרא לזה ממלכתי בארץ, אני יודע מה, מדורת השבט. אבל בחוץ, המציאות היא קצת יותר מורכבת מאשר הטובים והרעים. חמאס, אתם יודע, הכל נורא ברור פה בחדר הזה, הכל נורא ברור לכל אחד מכם, או לכאורה. ואז אתה מגיע לשטח, ובשטח פתאום, מי שאמור להגן עליך, עלול לפגוע בך. ומי שעלול דווקא, מי שאתה תופס בתור האויב הגדול, דווקא במקרה הזה למשל, מסייע לך. ואתם יודעים, המציאות היא מורכבת. ואני חושב שאם יש לקח, איזשהו לקח שאני בתור כתב שטחים, שוב, עם סיטואציה כל כך בעייתית, בסוף אני כאמור, אתם יודעים, כל הזהויות האלה שתיארתי עכשיו, לקחו את הזהויות האלה ותכניסו אותם לקלחת, למדמנה המטורפת הזאת של העימות השיחה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וזה מייצר סיטואציות קשות מאוד, אבל, ומאתגרות מאוד, אבל גם נורא מבלבלות. והנה, אירוע כזה, זה באמת אירוע נורא מבלבל. להיות עם, אתם יודעים, עם אנשים שביצעו פיגועים, זה נורא מבלבל, אם תרצו אחרי זה אנחנו נדבר על זה, אבל ברמה הרגשית זה נורא נורא מבלבל, כל הדברים האלה. אז הנה, אני נתתי לכם באמת דוגמה. וכשדיברנו קודם לכן, לפני ההרצאה, ונשאלתי על איך אתה מכניס עמדה ערכית לכתבות, אני חושב שאני עושה את זה כמעט כל הזמן. זאת אומרת, בסוף, אני מאלו, אתם יודעים, יש כל מיני תפיסות עולם, נקרא לזה ככה עיתונאיות. יש את העיתונאים שהם באים עם אג'נדה. סדר יום, תפיסת עולם מאוד ברורה, כשאתה צופה בהם, אתה יודע מה אתה הולך לקבל. העיתונאי יכול להיות מאוד מוכשר, משכנע אותך או לא משכנע אותך, אבל אתה מבין מאיפה הוא מגיע. אני חסיד גדול של התפיסה הנגדית 180 מעלות, אני חסיד גדול של להנגיש את המציאות לצופה שלי, ולהנגיש אותה באופן כזה, ואני רוצה להגיד לכם שאני שומע את זה המון, מי אתה? מה אתה? אתה ימני? אתה שמאלני? אתה מאמין? הרבה מאוד אנשים לא יודעים, לפחות לפי העבודה שלי, ואני חושב שזה זה דבר נפלא, לא רוצה שידעו. אני לא רוצה שמישהו יחשוב שאני מגיע מתוך כוונה לשכנע אתכם, לתת לכם, להכניס לכם את תפיסת העולם שלי, ממש לא. אני נותן לכם את המציאות כמו שאני רואה אותה, עם אותם זוויות האלה, מנסה רק להפוך אותה לכמה שיותר מרובדת, כמה שיותר זוויות, כמה שיותר עניין, כמה שיותר, אתם יודעים, להכניס לכם אפילו שאלות בכתובות, ואני עושה את זה המון, לאו דווקא לתת את התשובה, זאת אומרת, אין תשובה. יש פה שאלה שנשאלת הרבה פעמים, זה בתחילת כתבה, ואני מעלה איזושהי שאלה, והכתבה לאו דווקא חותרת לפתרון. אבל, אתם יודעים, בסוף אדם צריך להיות חושב, והצופים שלי, אני רוצה, זה מה שאני רוצה לעשות, לגרום להם לחשוב, הרבה פעמים. ואתם יודעים, הרבה פעמים גם אני לא יודע את התשובה הנכונה, כי אנחנו מדברים פה על משהו שהוא כאמור, הוא לא פתרון בית ספר, אין כן ואין לא, אין שחור ואין לבן. התשובה היא מאוד, או המציאות היא מאוד מורכבת. מה שכן, יש לי קווים, או יש לי
דפוסים מאוד ברורים, שאני עושה או לא עושה, שאני הולך לפיהם, ונרות שככה מנחים אותי, למשל, לא לתת ביטוי להסתה, ולא לתת ביטוי לפופוגנדה, ולא לתת ביטוי להפחדות ולאיומים. נורא קל ליפול למקומות האלה. ובסופו של יום המטרה שלי היא לא לעשות את זה. ואני חייב לומר לכם שהרבה מאוד פעמים, ועזרי מכיר את זה טוב, אני יושב עם העורך שלי, יושב עם גיא סורי במקרה שלי, העורך של חברת החדשות שלנו, של המהדורה המרכזית, ואנחנו ממש מתייעצים, אני מתייעץ איתו על משפט כזה וכזה, על אירוע כזה וכזה, על, אם אני משפט הטלוויזיה, זה נקרא סינקים, האם אני אכניס את הרעיון הזה כמות שהוא, האם אני מוריד, זאת אומרת, אני לא רוצה בסוף לתת במה לתפיסות עולם, קודם כל, הרעיון כן לתת במה לכולם, אבל אם התפיסה היא שוללת את עצם קיומי, אם התפיסה היא מאיימת, המטרה של אותו אדם הוא לאיים, לא בטוח שאני רוצה את זה. ופה אני חוזר באמת לסיפור של האימהות של השהידים. האם זה נכון? אני לא יודע. האם נכון לבוא ולתת במה בערוץ ישראלי למישהי שהבן שלה הלך וביצע לפני כמה שעות פיגוע ורצח ישראלים, או פגע בישראלים, והיא מהללת והיא משבחת? לרוב זה לא קורה אגב, שהן מהללות ומשבחות, אני כמעט ולא נתקלתי בזה מעולם, באמת, כמעט ולא נתקלתי בזה, אבל אני מדבר איתכם על שתפיסתית, רעיונית, תמטית, איך דבר הזה עובד? נכון לתת להם ביטוי, לא נכון לתת להם ביטוי? אני בדיאלוג, אני בדיאלוג גם עם עצמי וגם עם פעמים עם הסביבה. והרבה פעמים, אגב, הצד השני, אני חייב לומר לכם, לא כל כך מבין את הדבר הזה, לא כל כך מבין את הכללים האלה, את חוקי המשחק. יש לי דילמות. את חלקן אני פרסתי או פירטתי בפניכם. יש לא מעט דילמות, אני אספר לכם שאני הפכתי להיות במהלך השנים סוג של כותל, הייתי אומר, עבור הרבה גורמים וגופים שהם אופוזיציה ברשות הפלסטינית. עכשיו זה נורא מעניין, משום שהרשות הפלסטינית, אתם יודעים שאולי בינינו פה נתפסת כגוף, אני יודע, גוף בסדר, גוף נסבל, גוף... הרשות הפלסטינית היא גוף... מאוד מאוד בעייתי, ואני נחשף לזה הרבה. אני נחשף לזה הרבה כי הרבה מאוד אנשים, מאלו שאני מראיין, הם מתפסים כגורמים אנטי רשות פלסטינית, אופוזיציה ברשות הפלסטינית. ואותם גורמים, אין להם שום יכולת לפתוח את פיהם, פתחון פה, אלא אם כן מדובר בתקשורת שלא חוששת מהרשות. והתקשורת היחידה שלא חוששת מהרשות, זו תקשורת ישראלית. כלומר, באופן נורא מוזר, אני הפכתי להיות הרבה פעמים, אני לא אגיד שופר, כי אני ממש לא, אבל אני נותן פתחון פה עיתונאי לגורמי חמאס, לגורמי ג'יהאד, לגורמים דחלניסטים, שאנשי דחלן, איש סנו מאוד, הנמסיס של אבו מאזן, לסתם גורמים שמאמינים בפתרון המדינה האחת, ומוכנים באופן גלוי להגיד, אני ויתרתי על שתי מדינות, ועוד רגע אנחנו נדבר על זה, לכל מיני גורמים כאלה שאינם הולכים בתלם של הרשות הפלסטינית, ואני מספר לכם, יש המונים כאלה. כי הרשות היום נתפסת כמשטפית וכמושחתת וכלא רלוונטית וכזו שמדברת את השפה של שנות ה-90, אני לא יודע מה, וכמי שבעצם נכשלה כישלון חרוץ ועמוק ואמיתי בכל מה שקשור לנתיב שאליו היא הלכה, או לסיבה שבגללה שבעתיה היא נולדה, היא נוסדה כדי לקדם מדינה פלסטינית והיא לא עשתה את זה. וזה זה, זה, זה מדהים שעיתונאי ישראלי פתאום הופך להיות, אתם יודעים, טלפונים, אני מקבל המון טלפונים מגורמים ש... זה נורא מוזר אולי, שהם מתקשרים עם ישראלים. לפני כמה שנים אני מקבל שיחת טלפון, החדל טלפון חסוי, אני שומע מישהו לוחש לי ממש, סלאם עלייקום, תתתה, ביחקי מוחמד מנג'ווה, מנג'ווה מבפנים. מסתבר שמדובר באסיר, איש פתח, 15 שנה בכלא, משלח של מחבל מתאבד, גיליתי את זה בגוגל דקה אחרי השיחה, משלח של מחבל מתאבד במחנה הפליטים בלטה, והוא מתקשר אליי כדי להגיד לי שבעוד כמה שבועות יש איזושהי, הוא משתחרר עוד כמה שבועות, יש איזושהי מסיבת שחרור במחנה. הוא מתקשר מטלפון קטן מוברח מתוך הכלא, האמינו לי בסלולרי שלי, יש כל כך הרבה טלפונים מן הסוג הזה, ואני חוזר אליו, אני מתקשר אליו מתוך הכלא, והוא אומר לי, בעברית שיחה, הוא אומר לי, אל תעז יותר לעשות את זה בחיים, אל תתקשר אליי לפה והוא ניתק. זה היה קצת לא זה. אבל מתקשר אליי אותו מוחמד מתוך הכלא ומבקש שאני אבוא, כי יש לו מסר מתוך בתי הכלא בישראל. ואני עושה את הבדיקה שלי, ואכן יש אדם כזה, ואכן הוא משתחרר בעוד כמה שבועות, ואני מגיע למחנה בלטה.
ואני רוצה להראות לכם, זה אגב פתחון פה, לכל מיני גורמי אופוזיציה, אני רוצה להראות לכם את התמונות הבאות. תראו קטע קצר מהכתבה שצילמתי באותו יום במחנה בלטה. הוא מגיע, השיירה מטפסת לכפר קליל שמעל שכם. כאן אנחנו מקבלים מושג לגבי זהותם של שליטי המחנה. ושהיד אברהים אל עזי! זו הייתה תחושה מוזרה. ישראלי מהלך בסמטאות מחנה הפליטים הגדול בגדה לאורך 2 קילומטרים, אולי יותר, עומדן המרחק לא קיים בסיטואציה כזאת. וזה בלילה, מוקף בהמון אדם. אני חייב לומר משהו ראיתם והבנתם, אירוע מעניין. מה שמאוד מעניין בדבר הזה, זו א' זו העובדה שמאפשרים לי, ישראלי, לדבר, ואתם רואים, מדבר עברית באמצע המקום הזה, באמצע הטירוף הזה וכו' וכו'. אבל יותר מזה אני אגיד לכם, חלק גדול מהאנשים שראיתם שם רעולי פנים, חמושים, אלו אנשים שהם אנטי רשות פלסטינית, גורמי אופוזיציה של הרשות הפלסטינית, והחבר'ה האלה מתקשרים אליי, ומזמינים אותי, ונפגשים איתי. לפני 3 ימים נהרג אדם בשם חתם אבו ריזק. חתם אבו ריזק הוא אחד, אולי מבוקש מספר אחד של הרשות בבלטה, הוא היה אחד המקורות הכי טובים שלי. זה אדם שכמעט כל אימת שהגעתי למחנה בלטה, הוא חיכה לי שם עם החמוש, עם הנשקים שלו, ואתם יודעים, באקס-טריטוריה הזאת של מחנה פליטים פלסטיני, הוא נמצא שם, והוא לוקח, והוא שומר על חייך וכו' וכו'. והנה ככה, הוא חוסל כאמור לפני 3 ימים, וזה מאוד מעניין, שדווקא עיתונות ישראלית, שימו לב, זה באמת אותי ברמה האישית, זה מדהים, דווקא אני, עיתונאי ישראלי, שמייצג לצורך העניין לא את היריב, במקרה של חלק מהחבר'ה האלה, את האויב, במקרה של חמאס, של ג'יהאד איסלאמי, זה האויב הכי גדול. דווקא אני הוא זה שמשתפים איתו פעולה הרבה דברים, משום שלצורך העניין, ברמת אפילו האד הוק, אני הוא היחיד שיכול לעמוד ולא נחשוש ממעצר, מסנקציות וכיוצא בזה של הרשות הפלסטינית, זה בהחלט, בהחלט מעניין. אני לא יודע אם אתם יודעים או לא יודעים, לפני חודשיים פרסמתי את הספר הזה, הוא נקרא פני השטח, אני מאוד מאוד גאה בו, ספר שמדבר על מה שקורה היום בשטחים, אני חושב שהוא כמעט ספר חובה לכל מי שרוצה לדעת באמת מה קורה היום ביהודה ושומרון. והתזה שלי לגבי הגדה ומה שקורה שם, אני מכנה את זה השיבה ל-87. אספר לכם ככה, בעיניי, 26 שנים אחרי שאוסלו נחתם, אנחנו נמצאים בנקודה בזמן שבה, ולא סתם דיברתי על הרשות הפלסטינית כפי שדיברתי, תשמעו, הכיבוש הישראלי הוא נוכח והוא קיים. הוא קיים, ויותר מזה שהוא קיים, הדבר המדהים הוא שחלק גדול מהפלסטינים גם לא רואים אותו ויזואלית, זאת אומרת, אין היום חיילים כמו שאנחנו ראינו אותם לפני 10 או 15 שנה ביציאה משכם, או ביציאה מג'נין, או ביציאה לאו דווקא. הרבה, אתם יודעים, יש הרבה מקומות בשטחים שאתה יכול להגיע מנקודה לנקודה בלי לראות חיילים. אבל עדיין הוא מאוד, מאוד, מאוד נוכח. כן, 87, אני אסביר עוד, ינקלה, אני ממש עוד שנייה אסביר על מה דיברתי. הוא מאוד מאוד נוכח. וכשאני מדבר פה על השינוי הגדול, למה אני מכנה את זה, השיבה ל-87? משום שלהבנתי, עוד רגע אני אענה פה על כל השאלות, אני מבטיח, להבנתי הסיפור של 87 הפך להיות סוג של געגועים, אתם יודעים, למה שהיה ערב אוסלו, או ערב האינטיפאדה הראשונה במקרה הזה. ומה שהיה שם זה בעצם יחידה גיאוגרפית, או ישות גיאוגרפית וכמעט מדינתית אחת. עכשיו, זה לא מדויק, כמובן, יש פה אזרחים ישראלים, אזרחי מדינת ישראל, ויש פה את עד אז, תושבים, או משהו מן הסוג הזה, אנשים שהם חסרי זכויות במובן הקלאסי, זאת אומרת, הם לא נהנים מהזכויות שאני ואתם כישראלים נהנים, אבל מה שקורה עם השנים זה שהתפיסה הזו, תפיסת שתי המדינות הקלאסית בעיניי הולכת ומתמסנסת לה בצד השני, זה לא רק בעיניי אגב, תשאלו את חליל שקקי,
מן הצמח הפלסטינית, הסוקר המפורסם ביותר, חשוב ביותר שפועל בשטחים, שמדבר נכון להיום על 42% מהצעירים הפלסטינים, שזה נתון דרמטי, היסטרי, גדול, אדיר, באמת, מספר על מגמה משוגעת. 42% מהצעירים הפלסטינים היום מדברים במונחים של מדינה אחת, של שיבה. עכשיו, כשאני מדבר איתכם על שיבה, זו לא השיבה הקלאסית ההיא, השיבה של שנות ה-70, על חשבון מדינת ישראל, דחיקת היהודים לים, זריקתם, לא יודע מה, אנחנו לא שם, ממש לא. השיבה היא אחרת, השיבה היא, להבנתי לפחות, אל תוך מדינת ישראל, לא על חשבון מדינת ישראל, אלא לתוכה. משום שצעירים פלסטינים היום, וזו מגמה מדהימה שמתרחשת בעיניי, מדע הלאומיות סלש לאומנות, הוא הרבה פחות גדול מבעבר, מה לעשות? היום תאמינו לי, כמי שנמצא שם בשטח כל הזמן, כי את הצעיר הפלסטיני היום, בעיניי, ואני מדבר כמובן לא על כולם, זו הכללה, הכללה אפילו גסה, אבל זו בהחלט מגמה מרתקת. הרבה פחות מעניין, עם כל הכבוד, הרבה פחות מעניין העינון, הדגל, אתם יודעים כל מיני סממני ריבונות כאלה ואחרים, כאלו שדור ההורים זה מאוד מאוד עניין. הדור ההוא, הפתחאוי, של, של, של השטחים, של לבנון, של טוניס, זה מאוד חשוב לו, הדור המבוגר, זה מאוד חשוב לו. והדור הצעיר, אנשים בני 20 ו-30, הם מדברים בשפה אוניברסלית. וחברים, אגב, זה לדעתי גם רלוונטי לישראל, בשפה אוניברסלית זה כבר משהו אחר. מה אתה רוצה היום באמת? אם אתה צעיר בשכם, רמאללה, קלקיליה, ג'נין, חברון, אפילו עזה, מה אתה רוצה? לא אפילו, גם עזה כמובן, מה אתה רוצה? אתה רוצה פרנסה טובה. אתה רוצה ביטחון תעסוקתי, אתה רוצה חופש, אתה רוצה את היכולת לקחת את הרכב שלך, להניע אותו ברמאללה, וכעבור 35 דקות להיות על הים בתל אביב. אתם יודעים שהקו הירוק, לפני חודשיים לדעתי משהו כזה, באירוע מדהים, נמחה. לנו הישראלים, ישראלים, לא יהודים, ישראלים בכלל, הקו הירוק הוא דבר קדוש. הוא קדוש, למה? כי הוא מגדיר את הזהות הפוליטית שלנו. אני איש שמאל ברגע שאני אומר, אני רוצה להתכנס לתוך הקו הירוק. אני איש ימין, ברגע שאני אומר, אני רוצה שתי גדות, בעצם שתי גדותיו של הקו הירוק, נאמר זאת כך. אצל הפלסטינים, בהבנתי, זה ממש לא ככה. הקו הירוק הוא הרבה פחות קדוש מאשר אצלנו. אבל מה שקרה לפני חודשיים היה, שבמשך 48 שעות, הקו הירוק נמחק הלכה למעשה. יש שם המון פרצות, עשיתי המוני כתבות בשנתיים האחרונות על הפרצות האלה, בין קלקיליה לג'נין. אבל מה שקרה שבשני מקומות ממש הוא נפתח לרווחה, זאת אומרת שערים נפתחו, והערכה מדברת על כ-200 אלף פלסטינים שעברו, ואני מדבר איתכם בעיקר על נשים, ילדים, משפחות, באו עם צידניות, אני ירושלמי, אני זוכר את ההתרגשות שאחזה בנו כירושלמי, כילד, כשאני נוסע עם ההורים שלי לים בתל אביב, אותו דבר, משפחות מגיעות עם צידניות ואוכל וכולי וכולי, בצד השני מחכים להם אוטובוסים, שנהוגים על ידי ישראלים ומובילים אותם לאקו, חיפה, יפו, כל מקום. וזה דבר מדהים. זה דבר מדהים כי זה ממש מתכתב עם מה שאני מספר לכם. עם השיבה ל-87, עם התפיסה, עם הנרטיב שלי, האמונה שלי, מה שאני, התזה שלי, שמדברת בסוף על העובדה שאנחנו מדברים היום על נקודה בזמן שבה, מבחינת רבים מאוד מהצעירים בשטחים, אין לקו הירוק הזה שום משמעות, אין לגדר הזה שום משמעות. הכוונה היא כן להתאחד עם ישראל, הכוונה היא כן לייצר בסוף, ואתה תשמע את זה בכל מקום, אתה תשמע את זה בערים, בעיירות, במחנות פליטים, יגידו לך, זה לא, זה פחות מעניין אותי אם ראש הממשלה שלי הוא ערבי, ישראלי, יהודי, מוסלם, דרוזי, אלוהים יודע מה. תן לי את מה שאתה נהנה ממנו, תן לי את הזכויות שאתה אוהד חמו, ישראלי, אזרח ישראלי, נהנה מהם. אני רוצה את הזכויות האלה, אני רוצה להיות כמוך, אני רוצה את אותם זכויות וגם חובות, ואתה שומע את זה בלי סוף. ולכן כשאני מדבר על השיבה ל-87, אני מדבר בדיוק, בדיוק על הדבר הזה. זהו. וכן, יש לנו תפקיד, לי ולעמיתי, אני חושב, תפקיד מאוד חשוב, תפקיד מפתח, למרות שמסביב, לפחות ביחסים בין ישראל לפלסטינים, כמעט הכל אפל, נורא קשה בימים אלו, נורא קשה כבר הרבה שנים, לצערי. חברים, תודה רבה לכם, מקווה שהשכלתם ונתתם, תודה.